ברגע שיש לך שם גדול בהוליווד, זה לא משנה עד כמה קטן יהיה התפקיד שלך בסרט, אתה תקבל הרבה מאוד כסף. גם אתה אומר רק שורה אחת מתוך סרט של שעתיים וחצי, אתה תקבל הרבה מאוד כסף. שלום כולם, כאן איתי פוקס בתוך סרטים, והיום נדבר על 10 שחקנים שקיבלו הרבה מאוד כסף בשביל הופעת אורח או קמאו אם תרצו. לפני שנתחיל בסרטון, אל תשכחו לפנק בלייק, להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, ובואו נתחיל. הרבה מאוד כסף. במקום העשירי, מארק המיל. כשהסרט סטאר וורז הכוח מתעורר יצא לאקרנים, הייתה התרגשות גדולה מאוד, כי בכל זאת מדובר בעשור שלם מאז הסרט הקודם בסדרה. לפני שהסרט יצא לבתי הקולנוע, נחשפו המשכורות והתשלומים של השחקנים השונים. וכשהמעריצים ראו שמרק המיל קיבל משכורת של מיליון דולר שלמים, כולם היו בטוחים שיהיה לו תפקיד חשוב בסרט, כי זה בכל זאת הרבה מאוד כסף. אבל מסתבר שכולנו טעינו, הייתה לו הופעת קמאה קטנה בסיום הסרט, למשך דקה אחת בודדה מתוך שעתיים ורבע שלמות, ועליה הוא קיבל מיליון דולר. והוא אפילו לא דיבר בסצנה הזו. במקום התשיעי, וין דיזל. וין דיזל מגלם את גרוט בסרטי ה-MCU, והאמת שבנוגע אליו אני קצת מרמה. כי גרוט הוא דמות קבועה בסרטים השונים, אבל אם תחשבו על זה, דיזל אומר בסך הכל 3 מילים והוא אפילו לא מצטלם, אלא רק מדבב. בשביל להגיד I am Groot ו-We are Groot, השחקן וין דיזל קיבל 54.5 מיליון דולר. 54.5 מיליון דולר. אני יודע שהוא כל פעם אומר את המשפט הזה בצורה וטונציה קצת שונה, אבל זה הרבה מאוד כסף. הרבה מאוד כסף. במקום השמיני, ג'ניפר אניסטון. זה מרגיש שג'ניפר אניסטון הייתה חלק גדול מהסרט הוריבול בוסז. אבל אם מסתכלים על זמן המסך שלה בסרט, מבינים שהוא לא כזה גדול. בכל זאת ג'ניפר אניסטון היא ג'ניפר אניסטון, ולכן היא קיבלה 6.6 מיליון דולר. מטורף. במקום השביעי, נטלי פורטמן. בקרוב מאוד בסרט תור אהבה ורם, מחכה לנו קאמבק של נטלי פורטמן ב-MCU, שלא ראינו מאז הסרט תור העולם האפל משנת 2013. כולנו חשבנו שהיא סיימה את תפקידה ב-MCU, עד שנת 2019, שם היא הופיעה לתפקיד קטנטן ב-Endgame. ולמרות שהסצנה בסרט היא בכלל הסצנה שנמחקה מהסרט תור העולם האפל, נטלי בכל זאת הקליטה כמה שורות והגיעה לפרמיירה של הסרט. ועל כל הטרחה הלא מאוד גדולה הזו, היא קיבלה לא מעט כסף. המספר מדויק לא ידוע, אבל לפי דיווחים מדובר בהרבה מאוד כסף, וכולנו יודעים שלדיסני לא באמת חסרים מזומנים. ועם שם גדול כמו של נטלי פורטמן, הדיווחים נשמעים די הגיוניים. במקום השישי, אלק גינס. גם הפעם לא מדובר עד הסוף בהופעת אורח, כי בכל זאת יש לאלק תפקיד חשוב בעלילה, אבל זמן המסך שלו מאוד קטן. אלק הופיע בסרט הראשון לפי סדר יציאת הסרטים של סטאר וורז, סטאר וורז A New Hope. ובמקום לבקש סכום מסוים של כסף, אלק בקש בסך הכל 2.2% מההכנסות של הסרט. זה היה נשמע כלום ושום דבר, 2.2%, אבל בכל זאת זה הסתכם בסופו של דבר על סכום של 50 מיליון דולר, סכום לא קטן בכלל. במקום החמישי, ברד פיט. במונחים הוליוודיים, הסכום הבא לא ישמע לכם הרבה בכלל, אבל זה עדיין סכום די מגניב של כסף ביחס לעבודה של ברד בסרט. ברד פיט נתן הופעת קמאה מגניבה במיוחד בסרט דדפול 2, שם הוא מופיע על המסך לפחות משלוש שניות בזמן שמתחשמל וסביבו הרבה ניצוצים והסחות דעת. ולמרות שההופעה של פיט הייתה שלוש שניות, זמן הצילום של הסצנה הזו לקח 30 דקות. פיט לא רצה לקחת מיליוני דולרים על הסצנה הזו, ולכן לקח בסך הכל $1,000. שאם חושבים על זה, זה לא רע בכלל בשביל 30 דקות. במקום רביעי, הריסון פורד. הריסון פורד לעומת מרק המיל נתן קאמבק אמיתי בסרט סטאר וורז הכוח מתעורר. אמנם זו לא הייתה הופעת אורח בסרט, אבל הוא הרוויח 34 מיליון דולר, שזה הרבה יותר כסף ממה שקיבלו שאר השחקנים הבאמת ראשיים בסרט. פורד עבד על הסרט במשך 20 ימים בלבד, וקיבל 34 מיליון דולר. זה משוגע על כל הראש.
ומה שעוד יותר משוגע זה שהתקציב של כל הסרט היה בסך הכל 100 מיליון דולר. כלומר, כמעט שליש מכל תקציב הסרט הושקעו רק בהריסון פורד. במקום השלישי, סמואל אל ג'קסון. סמואל אל ג'קסון מגלם בסרטי ה-MCU את ניק פיורי, ולמרות שהוא דמות שמלווה אותנו סרט אחר סרט, ברוב הסרטים הוא משחק תפקיד ממש קטן ולפעמים רק בסצנה שאחרי הכתוביות. בדגש של רוב הסרטים, לא בכולם. סמואל הצליח לסגור עסקה מאוד משתלמת בשבילו עם מרוויל. העסקה אומרת שבכל פעם שהוא מופיע למסך בסרט MCU, גם אם זה לשנייה קטנטנה, אם הוא נמצא למסך, הוא מקבל בין 4 ל-6 מיליון דולר. וואו, כמה שזה משוגע. במקום השני, רוברט דאוני ג'וניור. אם תחשבו שוב על הסרט ספיידרמן השיבה הביתה, אתם בטח תחשבו שטוני סטארק היה חלק גדול מהסרט והופיע ברובו. אבל למען האמת, רוברט דאוני ג'וניור הופיע למסך בסרט למשך 8 דקות בלבד, מתוך שעתיים ו-13 דקות. חוץ מזה שזה אומר שלרוברט יש חתיכת קריזמה מטורפת, אתם בטח מניחים שהמשכורת שלו הייתה בהתאם ולא גבוהה במיוחד. אז לא, אתם טועים, זה לא קונספט של הסרטון וזה רוברט דאוני ג'וניור, רבותיי. הוא לא בא בשביל משכורת נמוכה. בשביל 8 הדקות האלו, דאוני קיבל 10 מיליון דולר, שגם בשביל חברה עם מיליארדים כמו דיסני, זה הרבה מאוד כסף. ובמקום הראשון, ג'וני דאפ. בקרוב מאוד, ג'וני דאפ יקבל 16 מיליון דולר בשביל צילומים של סצנה אחת בסרט החיות המופלאות והיכן למצוא אותן 3, עד שהוחלף באותו הסרט על ידי שחקן אחר. זה עוד בגלל עניינים שלא נכנס אליהם כרגע. אבל זו לא הפעם היחידה שהשחקן יקבל כמות עצומה של כסף בשביל ממש קצת עבודה. דאפ שיחק בסרט אליס בארץ הפלאות את הקובען המטורף, ולמרות שיש לו תפקיד חשוב בסרט, התפקיד שלו לא דרש הרבה מאמץ וזמן מסך, והכיל בסך הכל 661 מילים בסרט. שזה קצת פחות מכל המילים שאמרתי בסרטון הזה. אני אוהב לדבר. בכל אופן, על התפקיד הזה דאפ קיבל 45 מיליון דולר. לג'וני דאפ אפילו היה עוד מקרה דומה של הופעת קמע קטנה עם סכום עצום של כסף. בסרט Into the Woods, דיסני הביאו את דאפ לשחק את הזאב המפחיד והרשע, שיש לו תפקיד באמת קטן בסרט. הפעם דאפ לא דרש סכום עצום של כסף, אבל בכל זאת קיבל מיליון דולר על הסרט. זה הרבה מאוד כסף. וזהו, מקווה שנהנתם מהסרטון. איזה מקום הכי הפתיע אתכם ברשימה של היום? ספרו לי פה למטה בתגובות, בזמן שאתם רושמים השטג הענק הסגול. תקחו לפנק בלייק, להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון בשביל התראה בכל פעם שאני מעלה סרטון חדש. אני איתי טי פוקס בתוך סרטים, תודה שצפיתם, וניפגש בפרק הבא. יאללה ביי!